בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים היום בעזרת השם קצת הכנה לראש השנה מספר שמעתי בעמוד רש פי ח' תורה רש י' ג'. מה מרמז ראשי תיבות אלול? אני לדודי ודודי לי, מה זה בעבודה? אומר הרבש, בכדי להבין זאת יש להבין עוד כמה דברים, ועל זה הוא שואל מספר שאלות כדי שיהיו לנו בסיס להבנת הדבר. שאלה ראשונה, אומר עניין מלכויות זיכרונות שופרות, מה הפירוש שלהם? במה שאמרו רבותינו ז"ל, בטל רצונך מפני רצונו כדי שיבטל רצונו מפני רצונך. איך זה קשור לכאורה למלכויות זיכרונות ושופרות? שאלה שנייה, רוצים גם להבין מה שאמרו רבותינו ז"ל, רשעים לאלתר למיטה וצדיקים לאלתר לחיים. ג', מה שכתוב בני גרשון לבני ושמעי, יש מושג מיוחד מה הם לבני ושמעי? בני גרשון מושג יפה בעבודה, כדאי לדעת אותו. מספר לנו עליו הרבש. דלת, מה הוא שאומר בזוהר הקדוש יודי נקודה שחורה דלת באה לבנוניתה? היי, עניין מלכות העליון נעשית כתר לתחתון. וו, מהו שהשמחה מעידה על העבודה אם היא בשלמות? כל אלו הדברים נוהגים בהכנה דחודש אלול לקראת ראש השנה. בכדי להבין כל הנ"ל צריכים להבין עניין מטרת הבריאה. מהי מטרת הבריאה? רצונו להיטיב לנבריו. בשביל זה ברא את הבריאה, כי מדרך הטוב להיטיב, ולכן ברא בריאות כדי להיטיב להם. ומסיבת התיקון, דהיינו אחרי שהייתה בחירה ביתר דבקות של הנברא, אז אי אפשר היה לקבל בצורה נכונה, כיוון שאי אפשר היה לקבל בצורה נכונה אחרי הבחירה ביתר דבקות, אז עלול היה להיות לכם ביזיון לקבל בלי שמגיע, בלי שיש את הדבר השלם. מהו הדבר השלם? יתר דבקות. לכן נעשה צמצום. מה זה הצמצום? הסתלקות האור כדי לתת מקום לעבודה, לייצר כלים חדשים. הרי הצמצום לא בא כדי שיסתלק האור ונוכל להחזיר אותו. אם הצמצום היה רק בשביל האור, האור כבר היה. אני לא צריך לסלק את האור כדי להחזיר אותו. לכן צריכים לראות שהצמצום היה כדי לבנות כלים חדשים. ואם אנחנו רוצים לבנות כלים חדשים, אז יש לנו סיכוי לעשות זה רק בתנאי שנלך בדרך נכונה.
כן. וכשמכינים את הכלים שיהיו בעל מנת להשפיע, שזאת העבודה שצריך לעשות, אז העבודה שלנו היא להכין כלים. תכף מקבלים את האור הגנוז והצפון לנברר. למה? כי לא הייתה בביסט, לא הייתה בעיה בהסתלקות האור. אין בעיה שיהיה אור במדרגה. זה לא גורם מעכב. הגורם המעכב שאין כלים דהשפעה. זו הבעיה. ואם זו הבעיה, אז את זה רוצים לתקן. זה האתגר שלנו. מה האתגר שלנו? להכין כלים דהשפעה. אם הכנו כלים דהשפעה, מיד מתקבל האור. היינו שמקבלים את הטוב והעונג שהיה במחשבת הבריאה להנות לנבריו. עד כאן ברור. עד כה שאלנו מספר שאלות. אמר דבר כללי, מהי מטרת הבריאה? עכשיו אנחנו רוצים קצת לענות על השאלות. ובזה יש לפרש מה שאמרו, בטל רצונך מפני רצונו. היינו לבטל את הרצון לקבל שבך מפני הרצון להשפיע שהוא רצונו של השם. זאת אומרת, סליחה, שאדם יבטל אהבה עצמית מפני אהבת השם. דהיינו, שיבטל את עצמו להשם. שזה נקרא בחינת דבקות. אבל פה נשאלת שאלה קשה מאוד. מדוע האדם צריך לבטל את רצונו בפני השם? הרי השם נתן לו את הרצון לקבל. ואם הבורא נתן לי את הרצון לקבל, מדוע אני צריך לוותר עליו? הרי הבורא לא מתבלבל. ומה אומר לי כאן? לבטל את הרצון לקבל שבך מפני הרצון להשפיע שהוא רצונו של השם. זאת אומרת שאדם מבטל את האהבה עצמית שלו מפני אהבת השם. שיבטל את עצמו להשם. שזה נקרא בחינת דבקות. ואחר כך השם יכול להאיר בתוך הרצון לקבל שלך. זאת אומרת שישנם שני שלבים. שלב ראשון לוותר על האגו, ושלב שני לקבל דווקא באגו. אבל כמובן אחרי שנתת לו צורה נכונה. מה זה צורה נכונה? שהוא מתוקן כבר בצורה שבעל מנת להשפיע, לכן אתה יכול לקבל בו אור. וזה מה שאמרו, שיבטל רצונו מפני רצונך. שפירושו שהשם מבטל את רצונו הקודם, היינו סוד הצמצום שהיה מטעם שינוי הצורה. וזה קצת קשה, מכיוון שמי שעשה את הצמצום זה הנברא, זה לא הבורא. הנברא עשה את הצמצום, הוא החליט, אני רוצה לצמצם את עצמי. כי אני בחרתי ביתר דבקות. ולא מתאים לי לקבל, לא לפי הבחירה שלי. בחרתי שאני רוצה לקבל רק במסגרת של אהבה, ואני רואה שאני לא מספיק אוהב. ואם כך, אני לא רוצה לקבל. עד שאני אבנה את האהבה. אבל אינני יכול לומר
שהשם עשה את הצמצום. אז מה הוא אומר לנו כאן? הוא מבטל את רצונו הקודם, היינו סוד הצמצום שהיה מטעם שינוי צורה. מה שכן עכשיו שכבר יש השתוות הצורה, לכן יש עכשיו התפשטות האור לרצון של התחתון שקיבל תיקון בעל מנת להשפיע, כי זוהי מטרת הבריאה, להיטיב לנברר. ואתה יכול זה לצאת לפועל, כי מטרת הבריאה דווקא היא לקבל בעל מנת להשפיע. מטרת הבריאה היא לא לקבל, לא לבטל את רצוננו, אלא מטרת הבריאה היא כן לקבל הערה וכן להיות במצב שאנחנו נהנים בחיים, אבל מדברים אמיתיים. ובזה יש לפרש, אם יש לכם שאלות אפשר לרשום. סליחה. ובזה יש לפרש מה שכתוב, אני לדודי. כלומר, בזה שאני מבטל את הרצון לקבל שלי להשם, מבחינת כולו להשפיע, אז הוא זוכה ודודי לי. זאת אומרת שדודי לי זה רק תוצאה של העבודה אני לדודי, אבל זה לא צריך לבוא כמסחר. אני לא פועל אני לדודי כדי שדודי יהיה לי, אלא אני לדודי, ומה שנמשך מזה הוא שדודי לי. אבל למה אני עושה את זה? כי אני מאמין בלב שלם שאני באתי לעשות תיקון של אני לדודי. זאת אומרת, ודודי שהוא הקדוש ברוך הוא, הוא משפיע לי את הטוב והעונג שיש במחשבת הבריאה. כלומר, מה שהיה מקודם בבחינת הסתר וצמצום נעשה עכשיו לבחינת גילוי פנים. היינו שמתגלה אתה מטרת הבריאה, שהוא להיטיב לנבריו. ויש לדעת שכלים דה השפעה, רוצה לומר, כלים דה השפעה של רצונות של השפעה. כי הרצון לקבל מתחלק לשניים. רצון להשפיע שברצון לקבל, ורצון לקבל שברצון לקבל. והם נקראים י' ק', הרצונות להשפיע, י' ק' שבשם הוויה. וו' ק' זה הרצונות לקבל שבשם הוויה. ה-י' ק' הם כלים זקים. ולמדנו כלל בעניין התלבשות תורות בכלים, שכל המקבל מקבל קודם בכלי היותר זך. למה? מכיוון שבקבלת האור צריכה להיות השוואה צורה. אז הוא זוכה ודודי לי. והוא משפיע לו כל טוב, היינו שזוכה לכלים דה פנים.
אולם יש תנאי לזה. אי אפשר להגיע לגילוי לפני שיש הסתרה. אי אפשר להגיע לגילוי לפני שיש רצון לאותו דבר שצריך להתגלות. שיהיה בבחינת אחוריים וחיסרון לדבר. שהאחוריים האלה נקראים הסתרת פנים. פנים זה גילוי. פנים זה חוכמה, זה גילוי, ואחוריים זה הסתר. ואומר שאצלו זה חשוב כמו גילוי פנים, היינו שוב מבחינת השמחה, כאילו כבר זכה לבחינת גילוי פנים. אבל זה אי אפשר להחזיק מעמד ושתהיה אצלו הסתרה כמו גילוי. למה? זאת אומרת, הוא אומר, אני לא אקבל כלום, ואם אני לא אקבל כלום, גם טוב לי. זה נכון רק בכלים זה השפעה. שאז האדם יכול לומר, מה חשוב לי? מה שאני מרגיש בזמן העבודה. כי העיקר אצלי הוא שאני רוצה להשפיע על הבורא. ואם הבורא מבין שיהיה לו יותר נחת רוח, אם יעבוד בבחינת אחוריים, דיינו בהסתרה, שאני לא יבין כלום, אני לא ירגיש כלום. אפילו יותר מזה, יראה לי שצריך להיות הפוך לגמרי. אבל ככה רוצה הבורא, אני מסכים. לא רק מסכים, אני ככה רוצה. מה שאין כן, אם יש לו עדיין ניצוצות של קבלה, סליחה, הוא בא לידי הרהורים, שקשה לו אז להאמין שהבורא מנהיג את העולם בבחינת טוב ומטיב. מה הוא חושב? הוא חושב שהבורא, לא שהוא לא יודע, הוא יודע, אבל קשה להגיד שהוא לא יודע, אבל אולי היה אפשר קצת אחרת. אבל אי אפשר להגיד ככה על הבורא. נכון, אי אפשר, אבל בכל זאת יש לנו הרגשות כאלה. והרגשות האלה זה אומר שעדיין יש לנו ניצוצות של קבלה. וזה מה שמביא אותנו לידי הרהורים, שקשה לנו אז להאמין שהבורא מנהיג את העולם בבחינת טוב ומטיב. ונדמה לנו שיש דין מיותר. נאי שואלים, מה הם כלים דפנים? תשובה, כלים של בחינת השפעה. ככה זה מוזכר בחלק זין. פה הוא הגדיר את זה כמקום של גילוי, כי פנים זה גילוי, ואחוריים זה הסתר. אז פה כלים זה פנים, זה גילוי. וזה עניין מלכות דה עליון נעשית כתר לתחתון, שהוא סוד אות יוד דשם הוויה, שהיא האות הראשונה הנקראת נקודה שחורה דלית בה לבנוניתה, נקודה שחורה שאין בה לבנונית, אין בה השפעה. היינו שהיא כולה חושך והסתרת פנים. כל
כלומר, בזמן שאדם בא לידי מצב שאין לו סמיכה, אז נעשה המצב שלו שחור. שהיא בחינה יותר תחתונה שבעולם העליון. ומזה נעשה בחינת כתר לתחתון. שכלי דה כתר הוא כלי דה השפעה, כי הבחינה התחתונה שבעליון היא מלכות. ומלכות למדנו היא בחינת הסתרה, שהיא שחורה, אין בה שום לבנונית. זאת אומרת שאם מקבל עליו המלכות שמיים, אותה מלכות שמיים שבשבילו כרגע היא שחורה לגמרי, דלת בה לבנוניתה, אבל הוא מקבל את המלכות שמיים בשמחה, מקבל את העבודה הזאת למעלה מהדעת בשמחה, בלי פיקפוק, בלי לומר שאולי היה צריך קצת אחרת להנהיג את העולם, אלא בדיוק ככה היה צריך להיות. אז אם הוא באמת מקבל בשמחה את המלכות שמיים הזו, אז נעשה מזה אחר כך בחינת כתר, שהוא כלי דה השפעה וכלי זך ביותר. וכלי דה כתר זה כלי דה השפעה. כלי דה כתר זה כלי דה השפעה. ואם האדם מסכים לקבל על עצמו עול מלכות שמיים, למה זה עול? מכיוון שהיא נראית אצלי כדבר שחור, שאין בו לבנונית כלל. אם אני מוכן לקבל עול מלכות שמיים, מזה, מהמלכות הזאת העליון, יהיה כתר לתחתון. אז יהיה לנברא שמקבל זה כך, מבחינת כתר וכלים דה השפעה. אם לא, אם הוא מקבל רק לפי מה שנראה לו, מה שמתחשק לו, מה שנראה לו סביר בעיניו, אומר, אני בודק, יש דברים שמתאימים לי יותר, יש דברים שמתאימים לי פחות, וזה לא לקבל על מלכות שמיים, אתה לא יכול להיות בצורה כזאת מבחינת משפיע, מלכות העליון לא הופכת להיות כתר דתחתון, כי אתה לא מקבל מלכות העליון. וזהו שכתוב כי ישרים דרכי השם וצדיקים ילכו בם ופושעים ייכשלו בם. שפירושו של רשעים היינו אלו שנמצאים בשליטת כלי הקבלה, הם מוכרחים ליפול ולהיות בבחינת רובץ תחת מסעו. בזמן שהם באים למצב הזה של ההסתרה. מדוע? כי מהי ההסתרה שלא נותנים להם את מה שהם רוצים? אז אם הם רשעים, הם מיד מתלוננים, מיד לא טוב, מיד לשון הרע. ולא משנה על מי זה. זה יכול להיות ילדים על האבא, חסידים על רבם, עם ישראל על הקדוש ברוך הוא, חס ושלום. האנושות על הקדוש ברוך הוא. למה זה קורה שהתחתון לא מקבל את שליטת העליון? לא רוצה לקבל עול מלכות שמיים. רוצה לפעול רק בגלוי. במצב הזה, הוא מוכרח ליפול ולהיות רובץ תחת מסעו. כי זה כבד לו. כבד לו כשקורה משהו שלא נראה לו. כי הוא לא יודע לעבוד בהסתרה. הוא לא יודע לעבוד מתוך מלכות שהיא שחורה שאין בה לבנוניתה. מה שאין כן צדיקים, היינו מישהו בבחינת השפעה. שצדיק זה אחד שקיבל על עצמו עול מלכות שמיים. שאומר, אני באתי לעבוד.
ואותי לא מעניין עכשיו כמה אני אהנה מזה, או כמה זה נכון במחשבתי או בהיגיון שלי. אני ממילא יודע שההיגיון שלי הוא לא זה שמוביל, ההיגיון שלי הוא לא זה שמכריע מה אמיתי ומה לא אמיתי, לא ההרגשה שלי העכשווית קובעת, ולכן אני מסתכל מה הם הוראות העבודה, הן במעשה, הן בהרגשה, הן במחשבה, הן בכוונה, ואני עושה מה שאמרו לי. אם אמרו לי לעשות, להגיד כל יום קוקו ריקו, וזה ממש לא הגיוני להגיד כל יום קוקו ריקו, למרות זאת אני אומר קוקו ריקו. ואם אמרו לי כשאני אומר קוקו ריקו לכוון לצבע סגול, אז אני מכוון לצבע סגול, אבל לא יותר טוב לאדום, הרי לתרנגול יש קרבולת אדומה. אולי יותר טוב, אולי לא יותר טוב, אני לא יודע, אמרו לי סגול. אם אמרו לי סגול, זה סגול. אם אני לא מבין למה לסגול, אני צריך להסכים שזה סגול ואני לא מבין. אני לא צריך להגיד טוב, בטח היה יותר טוב אדום ולא סגול, אבל לא נורא, אני מוכן לעשות גם סגול. לא ככה. אתה לא עושה תחרות עם הקדוש ברוך הוא. אתה לא עושה טובה. אתה צריך להסכים לקבל עול מלכות שמיים. זה דרך צדיקים. שאז האדם מבחינת השפעה. אז הוא נתעלה על ידי זה. היינו שזוכה על ידי זה לכלים והשפעה. כי הוא מזדקך. אז מה זה רשעים? שעוד לא נקבע בליבם כאנך, כיתד קבוע. אני באתי פה לעשות עבודה, מה שאמרו לי. אני עובד. כשזה לא נקבע בנפשו של האדם, הוא עדיין לא נחשב לצדיק. צדיקים זה אלה שנקבע בליבם שצריכים לעשות כזאת עבודה. זה לא אומר שהם כבר גמרו את כל העבודה, אבל זה כן אומר שהם קיבלו על עצמם את העבודה הזאת, והם בדרך לשם. וזהו, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, שהשכינה הקדושה אמרה לרשב"י, לט אתר לי תמר מנך. אין מקום שנסתר ממך. ולכן היא מתגלית אליו. וזה שאמר רשב"י, בגין דעה, בגלל זה, ועליי תשוקתו. וזהו אני לדודי ודודי לי. ואז הוא משפיע לבחינת ו"קי. שם רצונות דקבלה. שזה סוד שאין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שיתחברו ההי לגבי עבר. שאין נקראת רצון לקבל, שהוא הכלי הסופי ביותר, וכאשר הבב תשפיע לתוך ההי אז יהיה גמר תיקון. טוב, זה דבר צדדי. אז מה הבנו מכאן? הבנו שאדם צריך לקבל על עצמו שהשם הוא מלך, דהיינו מלכויות זה לקבל על עצמו עול מלכות שמיים. להסכים להיות עובד. נקודה נוספת. כתוב צדיקים לאלתר לחיים. דבר מאוד מאוד יפה, מה שאומר פה הרבש, שמאוד מאוד מכוון לנקודה הפנימית. אומרים לך, יהודי יקר, אתה צריך לקחת אחריות. על מה אני צריך לקחת אחריות? באיזה ספר ירשמו אותך? האם בספר צדיקים?
או בספר רשעים. אתה מחליט. אם אתה רוצה להירשם בספר צדיקים, אתה צריך לקחת בחשבון שאתה רוצה שיתנו לך את הרצון להשפיע. אבל זה אומר שלוקחים לך את הרצון לקבל. אתה לא יכול להגיד, טוב, אני אעבוד ברצון להשפיע, אבל אני גם רוצה קצת לקבל. זה אפשרי, אבל אתה לא בספר צדיקים. ספר צדיקים אומר, אני מקבל על עצמי עבודה של צדיק. עבודה של צדיק, אין דבר כזה, היה לי לא טעים, או זה נראה לי ממש טעים, הבשר חזיר, ולכן אכלתי אותו רק פעם אחת, או רק פעם אחת חיללתי שבת, או רק פעם אחת לא קמתי ללימוד בלילה. זה לא שאלה, אין פה יותר שאלה, אם זאת העבודה שצריך לעשות, זה מה שצריך לעשות. זה לא נתון לשיקול דעתנו. זה לא נתון להבחנה שלנו כמה ואיך ומתי. יש לנו הדרכה מלמעלה, אמרו לנו ככה צריך לעשות, ככה צריך לעשות, גמרנו. ברגע שאנחנו מערבים שיקול שלנו, אנחנו לא רשומים בספר של צדיקים. אז כשאתה אומר ומבקש שרשמו אותנו בספר של צדיקים, תבין מה אתה אומר. אתה רוצה להיות ברצון להשפיע. אומר הרבש, זכר צדיק וקדוש לברכה, כמה הוא היה יודע לטייל בנפש של האדם, רואה בדיוק מה קורה שם. אומר, אני רוצה שיתנו לי את הרצון להשפיע, אבל לא לבטל את הרצון לקבל, אלא שהאדם הזה רוצה בית עולמות לעצמו. כלומר, שגם את הרצון להשפיע, הוא רוצה להנעתו. אבל, אומר הרבש, בספרן של צדיקים, נרשמים רק אלו שיש ברצונם להפוך את כל כלי הקבלה שלהם, שיהיה רק בבחינת השפעה, ולא לקבל לעצמו כלום. וזהו בכדי שלא יהיה לו מקום לומר, אם הייתי יודע שהרצון לקבל מוכרח להתבטל, לא הייתי מתפלל על זה. יש עניין של נדר, שאיך מפירים לפעמים נדר? אומרים לאדם, בא חכם ושואל את האדם, מתחקר אותו, אם היית יודע שכך וכך יקרה, או כך וכך הם פני הדברים, האם היית בכל זאת נודר? אומר, לא. אם לא היית נודר, אז כל הנדר בטל מתחילתו. אז אומר הרבש, אנחנו לא רוצים לא רוצים מלמעלה שכך יקרה עם האדם, שאחרי שהוא בחר ברצון להשפיע, שזה לא יהיה ברור. אומרים לו, תשמע, זה לא קצת. תדע מראש, אתה צריך לוותר בספר צדיקים על כל הרצון לקבל. כל אחד יעשה חשבון עכשיו עם עצמו, האם הוא באמת מוכן לכך. לכן, הוא צריך לומר בפה מלא, מה כוונתו בזה שמבקש שירשמו אותו בספרן של צדיקים? ושלא יבוא אחר כך בטענות. שואלים בן אדם, אתה רוצה להיות צדיק? אתה רוצה ללכת בדרך הסולם? בדרך בעל הסולם? בדרך השפעה? אומר, כן. אבל יש דרך מיוחדת של בעל הסולם. אתה רוצה ללכת בה? כן. בדרך בעל הסולם לומדים בלילה, עובדים בקבוצת חברים, צריכים לעבוד על התבטלות, צריכים ללכת בדרך תורה ומצוות, כל זה צריך לעשות. אתה מוכן? כדאי לך, זה דרך קשה, זה לא דרך קלה.
גם לא מבטרים לך, לא אומרים לך כל היום צדיק שלי, צדיק שלי, אלא דווקא מראים לך את נקודות החסרונות שאתה צריך לעבוד עליהן. אתה לא יכול לבכות אחר כך למה שמאל, למה שמאל. זאת העבודה. אתה לא יכול להגיד, טוב, אבל אולי בכל זאת אפשר בדרך הסולם בלי לקום בלילה. אי אפשר בלי לקום בלילה, זה חלק מהדרך. מה, חייב ב-100%? עצם השאלה היא בעייתית. ככה ידריך אותנו בעל הסולם, למה אנחנו צריכים לחשוב אם כן או לא? מה גם שגם מצד ההלכה הפשוטה, עיקר הלימוד הוא בלילה. זה רק קשה, נכון, אבל זה עיקר הלימוד. אז למה לא עושים את זה רוב האנשים שלומדים בלילה? כי זה קשה. אבל כשקשה, צריכים להתגבר, לעזור אחד לשני, וכן, להצליח. זה קשה, זה לא לא קשה. אבל לא לשנות את ההשקפה ולהגיד, לא, לא, לא צריך יותר. אז אומרים לי בן אדם מראש, תראה, זאת הדרך, אתה רוצה ללכת בה? שלא תבוא בטענות אחר כך. אתם רוצים ללכת לקבל על עצמכם תורה? אמרתם נעשה ונשמע, זאת התורה. אחרי שקיבלתם כפה עליהם הר כגיגית. אם תקבלו, מוטב, אם לא, כאן תהיה קבורתכם. למה? אחרי שקיבלת דרך, אחרי שהתחתנת, זהו, אתה נשוי עכשיו. יש לך פה משימה לייצר אהבה, דווקא פה, ולא במקום אחר. המבט הזה של הרבש, המבט המאוד שלא רואים אותו בכל כך הרבה במקומות אחרים, שאדם רושם את עצמו באיזה ספר הוא רוצה, זה נקרא בדרך עבודה. כי ספרן של צדיקים וספרן של רשעים, והשופט, והדיין, והקטגור, והסנגור, הכל נמצא באדם אחד. כלומר, שהאדם בעצמו צריך לעשות בחירה ולדעת בבירור גמור מה הוא רוצה. ועכשיו, אנחנו בערב ראש השנה, עכשיו אנחנו צריכים לבחור מה אנחנו רוצים. שנבוא מוכנים למשפט וישאלו אותנו מה אתם רוצים, באיזה ספר אתם רוצים להירשם. תנסו לחשוב על כל הדברים של הרצון לקבל שצריך לוותר עליהם. ואם אנחנו לא מוכנים, לא כדאי להגיד, אני רוצה להירשם בספר של צדיקים. זה לא טייטל ריק. זה לא כותרת ריקה, ספרם של צדיקים. זה לא שמים לך על הדלת דוקטור צדיק. אלא זה דבר נפשי שאתה מחויב אליו. שעניין רשעים וצדיקים מדובר בגוף אחד. ולכן צריך להיות אחראי לזה מאוד. אם הוא נרשם בספר של צדיקים, אז כתוב שהוא לאלתר לחיים, דהיינו דבוק בחיי החיים. נו, מי לא רוצה להיות דבוק בחיי החיים? כולם רוצים. אבל צריך להסכים לקבל עול מלכות שמיים, שאין בה לבנונית בצורה מלאה. זה צדיק. שהוא אומר, אני רוצה לעשות הכל לתועלת השם. מה שהשם רוצה, ככה אני רוצה. אני לא רוצה משהו אחר. וכמו כן, כשהוא בא להירשם בספרן של רשעים, ששם נרשמים כל אלה שהם רוצים להיות מבחינת מקבלים לתועלת עצמם, הוא אומר מראש, תרשום אותי למיטה. אז תראו, אנשים לא כל כך שמים לב לנקודה הזאת, אבל יש פה עכשיו ממש מעמד פנימי של כל אדם ואדם,
שהוא צריך לקבל החלטה, החלטה מאוד משמעותית, יום של בחירה. ביום הזה של התחדשות הלבנה, האמת היא שאת הכוח צריכים לקחת מחודש ניסן, אבל פה צריך לעשות החלטה מאוד מאוד משמעותית. ההחלטה אם אתה רוצה להירשם בספר של צדיקים או בספר של רשעים. מי רוצה בכלל, מי מעלה על דעתו שהוא רוצה להירשם בספר של רשעים? התשובה היא רוב בני אדם. זה לא משנה אם הם אומרים צדיקים והם מתכוונים לרשעים. מסתכלים על כוונת ליבם. כי יש אנשים שעומדים ומתפללים על הרצון לקבל שלהם. שיקבלו כמה שיותר לתוך המסגרת של הרצון לקבל שלהם. ולזה נקרא אצלם להירשם בספר של צדיקים. כי המחשבה שלהם לא מצד העבודה, המחשבה שלהם מצד התשלום. מצד התשלום, בוודאי שכולנו רוצים להירשם בספרם של צדיקים, כי השכר של צדיקים הוא ודאי גדול יותר משכר של רשעים. אבל אם היה חושב לא מצד השכר, אלא מצד עבודה, היה אומר, רגע, אני רוצה להיות, להרוויח כמו, נגיד, מה לומדים הרבה זמן כדי לדעת? נגיד, מנתח מוח פתוח, מנתח לב פתוח. צריך ללמוד הרבה בשביל זה. אומר לו, אני רוצה לקבל את השכר של מנתח לב. אתה מוכן לעבוד בשביל זה? אומר, לא, אין לי זמן. אל תגזים. אתה יודע כמה דברים יש לי לעשות בחיים? יש לי ילדים, יש לי פרנסה, יש לי קניות, יש לי... בסדר, בסדר, לא קרה שום דבר. אבל אל תבקש שכר של מנתח. אומר, למה? למה שהמנתח יקבל ואני לא? כי הוא עובד. אומר, ומה? קשה לקדוש ברוך הוא לתת גם לי? אני אתפלל שייתן לי את השכר. אומר, הוא רוצה לתת לך את השכר. אבל אם הוא ייתן לך את השכר הזה, זה יזיק לך. נותנים לך בהתאם למה שאתה מוכן. זאת אומרת שהשכר הזה מגיע לאדם בגלל שהוא עבד. לא בגלל שהוא ביקש את השכר. אלא בגלל שהוא ביקש עבודה, הוא עבד, ואז הוא קיבל את השכר. אז עכשיו, אומר לנו הרבש, כשאתה אומר לרשום אותך בספר של צדיקים או רשעים, אתה מדבר על עבודה. אתה הולך לרשם בספר העבודה. יש ספר של סידור עבודה. אתה רוצה עבודה של רשע? עבודה של צדיק. עבודה של רשע, איך אומרים הילדים? סבבה. אתה קם מתי שאתה רוצה. אם אתה רוצה, אתה הולך לעבודה. אם אתה לא רוצה, אתה לא הולך. לפעמים אתה עובד הרבה, לפעמים אתה לא עובד בכלל, לפעמים אתה הרבה זמן לא עובד. כשאתה עובד, אתה לא חייב לעבוד את זה כמו שצריך, אתה יכול לחפף לפעמים. נראית עבודה טובה, אבל השכר מאוד מאוד זעום. ולפעמים אפילו לוקחים לך שכר. לעומת זאת, שכר של צדיקים, עבודה של צדיקים, היא עבודה מאוד קשה, לא סבבה בכלל. אתה חייב לעמוד כל הזמן בזמן, אתה חייב לעשות את כל הפרמיה שאתה צריך לעשות באותו זמן. אתה לא יכול לוותר על שום דבר. הכל אתה צריך לעשות פיקס, מדויק, הן בכוונה, הן במעשה, הן במחשבה, הן בדמיון. הכל צריך להיות מדויק, מדויק ועם המון רגש. ככה אתה צריך לעבוד. וזה מאוד קשה, מה, אני כל הזמן צריך להיות ככה מרוכז בעבודה כזאת? כן. ומה השכר? פי, אין סופי. אבל אל תעשה את זה בשביל השכר, כי אז אתה עוד פעם עובר להיות רשע. אלא תעשה את זה כי אתה מוכן לקבל עולם מלכות שמיים. זה עניין של מלכויות. אתה ממליך עליך את הקדוש ברוך הוא. אתה אומר, המחשבה שלי היא מה הוא רוצה, לא מה אני רוצה. מה הוא רוצה? אני באתי לפה כמו עובד. מה בעל הבית רוצה? ככה אני עושה. אולם לפעמים האדם מפקפק. כלומר שאדם לא רוצה שבפעם אחת תכף יתבטל אצלו הרצון לקבל. כלומר שקשה לו להחליט בפעם אחת שכל ניצוצי הקבלה שלו יהיו לאלתר למיטה. היינו שאינו מסכים שיתבטלו אצלו
כל הרצונות של קבלה בפעם אחת, אלא הוא רוצה שיתבטלו ניתוצי הקבלה לאט לאט ולא בפעם אחת. כלומר שקצת יפעלו כלי הקבלה וקצת כלי השפעה, ואני רוצה להיות משפיע, אבל קצת להשפיע, קצת לקבל. תעשה לי איזשהו מדרג. נמצא שאדם זה אין לו דעה חזקה וברורה. ודעה חזקה הוא שצד אחד הטוען כולו שלי, היינו כולו לצורך הרצון לקבל. וצד השני טוען כולו להשם. זה נקרא דעה חזקה. דעה חזקה שיש בה מוחלטות. רק מה יכול האדם לעשות אם הגוף לא מסכים לדעתו? והוא אומר, אני רוצה שיהיה כולו להשם. אני רוצה להיות כל כולי משפיע, אבל הגוף לא מסכים. אני יודע שהגוף שלי יכניע אותי. אני יודע שכשאני ארצה, וגם אם אני הרבה פעמים החלטתי לעשות הרבה דברים, לא הצלחתי. אז שייך לומר שהאדם עושה כל מה שבידו שיהיה כולו להשם. היינו שמתפלל להשם שיעזור לו, שיהיה בידו להוציא לפועל, שיהיו כל רצונותיו בפועל להשם. ועל זה אנו מתפללים, זוכרנו לחיים וכו', וכותבנו בספר החיים. וזה שאמרו, אמרו לפניי מלכויות, כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות, כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ובמה? בשופר. אז מה זה מלכויות? מלכויות זה אומר שתקבלו על מלכות שמיים. מה זה זיכרונות? שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. איך? בשופר. איך הוא יבטל את רצונו בפני רצון השם? אומר בשופר. מה זה שופר? דהיינו בשופרה דאמא. אומר בתשובה תליה מילתא. עולם התשובה, זאת אומרת, שהוא צריך לקבל את הכוח מבינה עילאה. הכוח של בינה עילאה הוא כוח של חפץ חסד, שזה עולם התשובה, שכל כולו בא רק להשפיע להשם. זאת אומרת, הוא מקבל הוא מקבל, סליחה, את השחרות, את בחינת נקודה שחורה שאין בה שום לבנונית, דלת בה שום לבנוניתה. אבל צריך גם כן להשתדל שיהיה בדרך כבוד ולא בדרך ביזיון, שזה נקרא שופרה דאמא. כלומר שיהיה אצלו בבחינת יופי וכבוד. עד כאן יש שאלות? היום אפשר לשאול שאלות חופשיות. היום הראשון של ראש השנה, השנה יוצא בשבת. אסור לתקוע בשופר בשבת, שמא יטלטל בשבת את השופר.
איך להתייחס לזה נכון? הדרך הנכונה להתייחס לזה היא שבשבת זה מדרגה יותר גדולה מראש השנה. אז כמו שאומרים, שהקדוש ברוך הוא תוקע בשבילנו בשופר. אנחנו לא צריכים לתקוע. אבל במובן יותר פנימי, צריך לומר שההתעלות שלנו בשבת היא גדולה דיה, ולכן לא צריך את תקיעת השופר. או שאפשר להגיד שהכוח של שבת צריך להשתמש בו כדי לעשות את התיקון של השופר. ועל התיקון של השופר כדאי לקרוא את מאמר השופר, או לשמוע שיעורים על השופר, שעיקר התיקון שלו, של השופר, הוא לעורר את צד הקדוש ברוך הוא שבאדם, כדי שהוא יוכל לקבל על עצמו את המלאכת השם, את המלאכת הבורא, על הרצון שלו. בשבת יש את הכוח לקבל עול מלכות שמיים מטעם קדושת השבת. וכך צריך להתייחס לזה. עוד שאלות? אוקיי, אז אם אין עוד שאלות, גלעד שואל, שלום גלעד שקמה, מה העיקר שעליי לדעת לקראת ראש השנה? שאלה טובה. נראה לי שאם היינו רוצים לקמת את הכל, היינו אומרים כך. ראש השנה זה יום ההולדת. דיינו, אנחנו חוזרים שוב, כמו בספירלה, לנקודה הראשונה שבו מתגלה הרצון. ברצון שלנו יש מחלוקת עם תפיסת הבורא. כי מצד אחד יש את הבורא, שאנחנו מאוד מעריכים את זה, שהוא משפיע ונותן וברא את הבריאה. מצד שני, יש לנו גם רצון לקבל ויש לנו את הרצונות והתאוות שלנו. אבל אנחנו מבינים. לפעמים רק בשכל, לפעמים באיזה שהן חוויות שעברנו, שהרצון לקבל שלנו צריך להיות קשור להשם. הוא בעצם לא שלנו. הבורא נתן לנו את הרצון לקבל. אבל הטבע שלנו הוא שאנחנו מגלים את הרצון לקבל, אנחנו שוכחים את השם. אז עיקר ראש השנה הוא לסמן לנו ברצון לקבל בשורשו, ממש זה השורש, זה הנקודה הראשונה של תחילת הרצון, זה ראש השנה, לסמן שם שהוא שייך לקדוש ברוך הוא. שהרצון שלי נתון לקדוש ברוך הוא. למה דווקא בשורש? כי יותר קל לתקן בשורש מאשר אחר כך. לכן מה העיקר של ראש השנה? להסכים, לקבל הסכמה פנימית שהרצון שלי שייך לו. זה הכל. הוא מוליך אותי. הוא מלך, הוא מלך, והוא ימלוך לעולם ועד. הוא מלך, הוא מוליך אותי עכשיו. הוא מלך, הוא הוליך אותי בעבר. והוא ימלוך, הוא יוליך אותי גם בעתיד. כל הדרך שלי בחיים, כל הרצון שלי, הוא על פיו. עכשיו, זה לא טבעי לנו להבין זה. זה לא טבעי להרגיש את זה. במיוחד לא כאשר הרצון לקבל בהשתוקות שלנו גדלים. בהמשך נצטרך לעשות עוד תיקונים. אבל זה התיקון שעשינו בשורש. אז זה עיקר.
להמליך את הקדוש ברוך הוא על הרצון. טוב, אז אני רוצה לאחל שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה לכולם. אולי עוד שאלה, מה יעשה אדם שחש שעבד לו הרצון להיחתם בספר צדיקים? שאלה לא פשוטה, כי אם הוא לא רוצה להירשם בספר צדיקים, אז אם נגיד לו משהו לעשות, הוא לא ירצה לעשות, כי הוא לא רוצה להיות בספר צדיקים. אבל מה שכן, בכל זאת הייתי אומר, הוא צריך להיות בסביבה אחרת. הסביבה של האדם מאוד עוזרת לאדם, סביבה, מסגרות חיים, עוזרות לאדם שהנקודה האמיתית היא תנבע מתוכו. ולכן הוא צריך סביבה שהיא סביבה אמיתית וטובה. אם היא סביבה של אנשים שעובדים, שעושים עבודה של צדיקים, אז הוא יכול להתקלל איתם. אבל זה צריך להיות חברה, לא אדם אחד, חברה. חברה יותר גדולה, כדי שדרכם אפשר לעשות עבודה. כמו שראינו שגרעין חיטה ששמים אותו על הכביש, הוא לא צומח. צריכים לשים אותו באדמה פוריה ומקבלים כוחות מהסביבה. כשיש את זה לבן אדם והוא רק איבד את זה, צריך להאמין שעל ידי גירוי נכון, זה יחזור אליו, ויחזור אליו בעזרת השם כמו שצריך. אז התשובה היא סביבה. אז שתהיה שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה לכולם.